מחסן של כלי עבודה ודשן כימי. הכלי עבודה כל יום, כל אנשי היהדות באו בבוקר אלה, לקחו כלי עבודה וירדו לשדה. השדה היה איפה שהיינו היום, שטח המולדה הזאת. ב-52, נובמבר 52. אז בנובמבר 2022 אני הגעתי לסוף השנה, 80 חיילים בפלוגה ועוד אנשי צוות, ביחד היו בסביבות 100 איש. מבחינה ביטחונית זה היה אחד המקום, היישוב עצמו היה אחד המקומות הכי בטוחים בארץ. הדרך הנה, מהצפון, הייתה אחת הדברים הכי מסוכנות בארץ. בתחילת 54, אנחנו החיילים בנינו במו ידינו בעזרה טכנית של חיל הנדסה ובמימון של השר דוב דוסף, השר הפיתוח. קיבלנו מקיבוץ גן שמואל, קיבלנו אפרוחי ברווזים בכמות גדולה, בנו להם בריכה קטנה מסביב גדר, ולצבוע לא הייתה בעיה גדולה לקפוץ על הגדר ולעשות לו כל לילה ארוחת לילה, וזה חושל די מהר. המבנה הזה כאן שלפנינו, זה הייתה זאת.